עכשיו. בוקר טוב לכולם. כמובן, בוקר יום ה', נכנסים לשבת, לפני הבישולים. בואו נוריד שנוכל בשבת לפוצץ אותה. שבת מיוחדת לחמין, שבת קרירה. כדי לא להרגיש יסורי מצפון, אנחנו נוריד כמה קילוגרמים לפני שהשבת נכנסת, ואז נוכל לאכול בכיף. קדימה, מצד לצד. מצד ימין, מצד שמאל. ידיים למעלה. קדימה. יופי בנות, יופי. קדימה, ללכת במקום. תרגיש שאתן צועדות בקניון. תרגישו בקניון, תרגישו שזרה מולכם, ואז אתן מגבירות, אתן מגיעות למחלקת נשים, אתן בטירוף! ואתן אוספות, לאסוף דברים, בנות, לאסוף תיקים, לאסוף מכנסיים, לאסוף חולצות, לאסוף מעילים. קדימה, לגשת לקופה. עכשיו, להתווכח עם המוכרת. אתן מתווכחות. להתווכח, לעזוב את הקניון. אתן צועדות הביתה, ועכשיו להעלים מהבעל, שהוא לא יראה. להעלים מהבעל, יופי. עכשיו, לקחת את הילד לחוג. אתם לוקחות את הילד לחוג. אתם אוספות אותו. אתם מחזירות אותו. אתם נוסעות. יופי בנות. יופי, עכשיו אתם מנסות לעשות פרסה. זה לא הולך. יופי. זה לא הולך. יופי. עכשיו הבעל מגיע הביתה. אתם מתווכחות איתו. ואז אתם שוטפות את הילדים. קדימה, תנועת השטיפה. יופי. ואז אתם משפחות.